של גולדה מאיר! מאיפה הבאת את זה? זה מצחיק! זה חדש! אתמול שמעתי את זה פעם ראשונה. כן, סליחה גברתי, אנחנו קטענו אותך באמצע משפט. אני אמרתי שמצבנו מעולם לא היה טוב יותר. ואין משפט מתאים יותר כדי לפתוח את המשדר החגיגי הזה לציון 6.5 שנים לניצחון הגדול. אנחנו פותחים אם כן את הערב המיוחד הזה לציון הניצחון ההירואי על צבאות ערב בשישה ימים. אגב, 5 מהם בזבזנו על הניסיון להעמיס את הספינקס על הקומנדקר ולשים את זה בגינה שלי. גברתי, ראש הממשלה, תרשי לי לשאול אותך בנימה מעט יותר רצינית. אנחנו נמצאים ערב יום כיפור וזה הזמן לעשות חשבון נפש. יש משהו שאת יכולה לומר שטעית לגביו, שאת מתחרטת עליו? מקנן בליבי החשש שהייתי שעננה מדי, שאני הולכת לעשות טעות טראגית. למה את מתכוונת? לא דאגתי לעצמי לאופניים ליום כיפור. אני דווקא דאגתי לעצמי. בואי בחג, אני פנוי לגמרי, אני ארכיב אותך על הרמה. את לא רואה, אבל אני קורץ לך עכשיו. אדוני שר הביטחון, הערכות המודיעין הזהירו לאחרונה מפני התקפה של מדינות ערב על ישראל. לא שאני חושב חלילה שיקרה משהו, אבל בכל זאת, האם לא כדאי להיערך? ילד. הערכות המודיעין שלי מדברות על זה שציפי רפאלי מגיע הערב עם שתי חברות לחמם. לזה צריך להיערך. אפשר חתימה? בכיף איתך, סליחה, מיידלה. בבקשה, מקווה שזה מספיק. תודה. על הכיפק. נהדר. תהני. וואי, את יודעת, עכשיו שאני מסתכל עלייך, את מזכירה לי מישהו שאני מאוד מאוד אוהב ומעריך אגב. מר דיין, אתה בהחלט ראוי לכל הערצה, אבל אולי שווה לנו להיות עם היד על הדופק? אתה סתם לחוץ, אנחנו בלתי מנוצחים. תראה אותי איך שאני רגועה, למרות שבדיוק הפסקתי לעשן. איך זה בדיוק מסתדר עם העובדה שיש לך סיגריה ביד? אני לא קונה, אני רק משנוררת. תשב לי על זה, אתה מפיל פה את הערב, תשתחרר. צודקת, צודקת. תני לנו את השיר שאני הכי אוהבת. בבקשה. נהדר. סליחה, אם הם אנשים טובים, למה הם עומדים באמצע הדרך? אחר כך אומרים, השכנה נכנסה בי. זה סתם שיר חדש, אני עובדת עליו. תשאירי את השלגר הזה שלך, שיעשה לכולנו גאווה, אוויר הרים צלול כיין. ירושלים של זהב ושל תגיד, את עושה צחור. תוך שעתיים אני כובש את הנטליה ועושה שנורקלין, הכל כלול, כולל המשקף. כן, על הפסנתר נעמי שמר, תגלית השנה בתחום המשוררות הלאומית. אנחנו בהמשך נחזור אלייך לכמה צלילים נוספים. אבל לפני כן הייתי רוצה לשאול אתכם על האפשרות להסכם שלום עם שכנינו. לאחרונה שמענו דיווחים על מסרים של שלום שנשלחו מנשיא מצרים, סעדת. למה שנוותר על כל המקומות החדשים והיפים האלה שממילא אף אחד לא יושב בהם? מה זאת אומרת? יושבים שם פלסטינאים. אין דבר כזה פלסטינאים, נמי. תראים לי את הערב לפני שהצופים יזפזפו לספר. קבינה. שלום. אף אחד לא יעז להתעסק איתנו. תעצור רגע, תעצור, תעצור! מי מתעסק? זה מי זה? משה, ערבים! ערבים! הם דוחפים אותנו, משה! הם הגיעו עד לפה! איזה ערבים, גברת! אני זאב רווח! אני רוצה לשחק בטלוויזיה! אני שחקן אחוש שקשוקה! מה זה שקשוקה? זה מאכל כזה עם ביצים בגווניות, מה קרה לך גברת? אני שיחקתי עכשיו בסרט חסם, אתם לא ראיתם? אני לא חובבת שירתי טבע.
לא נורא, אני מתכנן לעשות עוד 20 סרטים שבהם אני אשחק 40 תפקידים. אזרחי ישראל, אנו נמצאים תחת התקפה של בני מדינות ערב, אשר בשיפוטם תוקפים אותנו עם סרטי בורקס, בדיחות הדתיות ומבטאים. גברתי, זאב רווח הוא לא ערבי, אלא ליהודי ממוצא מזרחי. אין דבר כזה יהודי מזרחי. יש דבר כזה, וזה הזמן להגיד לצופים שלנו שנחשפים כאן בעצם בפעם הראשונה לתופעה של מזרחיים. אל תנסו לשחק בכפתורים של הטלוויזיה, האיש הזה פשוט כהה מאוד מאוד. הוא לא בא טוב, אמר הוא כאמור הזה, הוא נפל עליי דווקא ביום שהפסקתי לעשן. גברתי, לא ממש ראינו כאן שהפסקת לעשן. אבל עברתי עכשיו לסיגריה אחת ביום. וואה. יכול להיות שאת עדיין מעשנת יותר מדי, את עלולה חלילה לחלות. שטויות, אין כזה דבר סרטן. בחיי שהוא מביא לי דיפרשן הבחור הזה. תזכיר לי אם יש מסיבה לא להזמין אותו וגם את חנוך לוינה להזמין. כן, אני רק מקווה שאת לא מתעלמת מהמציאות, בעיקר במה שקשור לביטחון המדינה שלנו. אני ג'ינג'י.